כרובית אפויה בתנור עם שמן זית, תבלינים ורוטב של טחינה. בקלי קלות ויש לכם מנה מאוד בריאה, טעימה וקלה להכנה. נסו ותהנו. תחילה אני מרתיחה סיר גדול עם מים. אני מוסיפה כף של מלח. המים כבר עטחו לי. אני הכנתי פרחי כרובית, מכרובית גדולה. פשוט מה שעשיתי, חתכתי ככה לפרחים, השרתי בתוך מים עם חומץ כדי שהמזיקים ייצאו, ועכשיו סיננתי ופשוט לתוך המים הרותחים, משהו כמו 5 דקות, ולאחר מכן אני אסנן אותם ואשטוף במים קרים. בזהירות. זהו, ניתן לקרוביות שלנו ככה להתבשל משהו כ5 דקות. אני מכינה תבנית עם נייר אפייה. אני לוקחת את הקרוביות שבישלתי, מניחה אותם ככה יפה בתבנית בעדינות שהם לא יתפוררו לנו. עכשיו אני בוזקת קצת מלח, קצת פלפל שחור, פפריקה חריפה, מי שרוצה קצת שנשום מוזמן, פפריקה מרוקאית מתוקה גם קצת, לא הרבה. אני לא רוצה לצבע את הכרוביות באדום אלא טיפה, משהו רבע כפית. שמן זית, משהו כמו 2 כפות. אני מערבבת את הכל בעדינות, לא לפורר את הכרובית, פשוט שהיא תצופה עם השמן שלנו. אני מסדרת ככה שהראשים היפים יהיו ככה למעלה, ואני אופה בתנור בחום גבוה של 190-200 מעלות עד שהכרובית שלנו מקבלת מין קצת צבע שחום קצת זהוב ככה בפרחים, ואז אפשר להוציא אותה מהתנור. היא מוכנה לאכילה כי אנחנו חלטנו אותה, אז כך רק אני רוצה את הצריבה הזאתי. אז זהו, לחמם תנור ולהכניס אותה פנימה. הכרובית יצאה מהתנור, אפשר לאכול אותה ככה, קצת לפזר פטרוזיליה, או מה שאני עושה, אני שמה בצלחת הגשה. אני מכינה טחינה קצת בכוס, בקערה, קצת, לא צריך הרבה, ואני שופכת ככה בזילופים ואני מפזרת פטרוזיליה. אז כל אחד שיחליט מה הוא אוהב, אני עוד מעט אראה לכם. סידרתי את הכרובית על צלחת הגשה. עכשיו מה שאני עושה, אני פשוט מכינה טחינה. קצת צריך קצת רוטב, אז לוקחים טחינה מה שיש לכם, קצת לא הרבה, משהו כמו 2 כפות, קצת מלח. מי שרוצה שום, לימון, יכול להוסיף, אבל זה רק בסך הכל רוטב, אז לא צריך יותר מדי. מים קרים, טיפה. עד שאני עושה מין רוטב של טחינה. הנה קיבלנו רוטב, אפשר טיפה פחות סמיך.
הרוטב שלי מעולה. עכשיו מה שאני עושה, אני בעצם אני אשפוך את התחינה, ככה אני אזלף עליה, על הכרובית שלנו. זו עכשיו מה שנותר זה פשוט לקחת פטרוזיליה, או שאתם קוצצים או שאתם זורקים עלים, מה שאתם מחליטים. מי שרוצה שמיר יכול. זהו, ויש לכם מנה מאוד טעימה וקלה להכנה של כרובית בתנור עם רוטב של טחינה, מאוד טעים. מי שלא רוצה רוטב טחינה יכול לאכול אותה גם ככה, היא מאוד טעימה. אז נסו ותהנו.